וואי. דופק חזק. או, יש משקל, משקל. בוקר טוב. וואי, איזה כיפופי. או. יש משקל, משקל. נראה לי שכן, כן. כן, כן. וואו, איזה משקל. משהו רציני. הוא שוחה איתי. יואו, איזה כוח יש לו. הוא לוקח שמאלה. רגע. הנה הוא פה. לא, לא, אני מביא אותו, הנה. לך ימין, פוס לך, לך לימין, וזה הטרף כדורות. יואו, זה עמוק לי. תלך אחורה לימין, אבל... רגע, שנייה. יואו, איזה כוח יש לו. לא, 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 פה, פה. איזה כוח יש לו. וואי, וואי, וואי. מלכים משקל, משקל. הנה הוא. יואו, יואו, איזה כוח. מה זה זה? אחי, זה לא קרפיון נראה לי. לא, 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 לא. לך, לך, תביא אותו. יואו, מה זה זה? משתחרר. לא, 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 הנה, הנה. לוקח שמאלה. אחי, זה בורי, זה בורי. זה בורי. לך אליו, לך אליו. לך, כפרה עליך, לך. מה זה? יש! נותן פייטי? וואלה, יש משקל, זה טוב. יש, תיזהר. עמוק מדי ומסוכן, תיזהר. יכול להיות שזו גם בינית. כן? וואו, וואו. אולי קרפי. אולי בורי. אמן, אמן. אנחנו רוצים בורי. שתיים בורי, שבע קרפיונים. אפשר להגיד שמצינו. יאללה. אני לא... יאללה, אמן. אני לא רואה שהחכה מתכופפת ממש. נתן פייט להתעייף. זה בינית גדולת קסקס, כמו שאומרים. או, נותן. אל תגיד לי שופע משתחרר, כי אני מתעצבן. הנה הוא פה. מה אתה אומר? בינית? בוא נראה. או, שמאלה, ימינה, קרפיוני. נראה אותו? לא, זה ארוכת ראש. כן, בינית ארוכת ראש, חברים. וואו, חתיכה יפה. יש. בינית ארוכת ראש, חברים. ארוכות ראש כבר תוקפות. בואו נראה את המשקל. קילו 810. קילו 800 של כוח. יש, יש, יש. יש אכילה רצינית. יאללה. או, תראה את החכה שלי השנייה, לחי ימינה. או, יש משקל, משקל. בוקר טוב. לירון, נראה לי. וואי, נלחם חזק. חזק חזק. יואו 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 יואו.
אח שלי זה חזק. וואי. יו! איזה משקל, אחי. זה גדול, אחי. אני אומר לך משהו מפחיד. וואי, התעייפתי? יו, איזה כוח. אחי, משהו מפלצת. איזה כוח יש לו. אחי, זה לא יכול להיות קטן. זה לא יכול להיות קטן. לא, לא, לא. הוא לא, הוא דופק. איזה כוח. יו. אולי התעייפתי. הנה, מה זה זה? אה, נתפס מהגור בגלל זה. לא צריך, לא צריך. הבנתי. יש! אחי, תהיה התנהגות. תראה, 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 הוא דופק. זה לא סתם דפיקה. אחי. אח שלי, זה משהו רציני. יו, הוא לוקח עולר. וואי. דופק חזק. זה היה בקרוב דרך אגב. יכול להיות. ראית איך הוא דפק? יואו, איך הוא דופק? הנה, מתחיל לקחת שמאלה. הלוואי. יש מצב לרשת, או שאני לא יודע מה זה אפילו. לא, הוא פה עכשיו על השיח. הוא מתחיל לקחת לי פה, מתחיל להשתולל. הוא נתקע פה בסלע. רגע. אחי, זה לפי דעתי בורי. בוא נראה. תביא את הרשת. ספמנונה! ספמנונה! אותו התנהגות כמו בורי. איזה יופי. איזה מתח. הנה. נתפס. לא בריאות חמוד של אבא. הנה, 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 תראה, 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 תראה. יורד יפה. יאללה. בוקר טוב. יאללה. יש משקלונה? איזה יופי. מה קורה? יש משקל, זה טוב. קרפיונה. כל הכבוד. כואב אותך הכתף? לירון הגיע במיוחד היום איתי, לא יחזב.
עם דלקת בכתף. אבל מה לא עושים בשביל הדוג? ועוד בכנרת. יש! מה אתה קרוא? אין דבר כזה תקרוא. הוא פה, פה, זה טוב, זה קרפיון. בטח גם נתפס מהגוף. אם הוא נתפס מהגוף, אתה מרגיש כאילו מלחמה. יאללה, אתה מביא אותו, הנה הוא פה. יאללה, יאללה, זה בדיוק בסלעים. יאללה, תביא אותו מהר לפני שיברח. אין לי כוח שיברח לך. או, לוקח שמאלה, יפה. ימינה, סליחה. הנה הוא פה, הוא פה, הוא פה, הוא שלך. הנה הוא. תביא אותו, מה זה? קרפיונה. בוא נראה אותו. קרפיון זה קרפיון, חמודים. איזה יופי. איזה כיף. בוקר טוב, חמוד. וואי, וואי, יש. זה בקרוב. יאללה. הולך לשמאלה. אנחנו אוהבים שהם הולכים ימינה ושמאלה. או. יואו! יואו, ימינה ושמאלה. רגע. מה זה זה? קרפיונה? עוד פעם, נתפס מהגוף, וואי, זה מה זה? אין, שהוא נתפס מהגוף, הם משתגעים. יואו! יאללה. וואו, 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 וואו. הם מתאים במשקל שלהם, יכול להיות שהם נתפסים מהצד. הוא לא. כן, כן, זה משקל, עכשיו הוא מושך קצת. הנה, הנה, הוא מושך, מושך, מושך. תוציא רחוק, כן. טיפה ימינה תיקח. הנה, הוא בא אלינו. או. הנה, נותן את הפייט עכשיו. מה זה זה? קרפוש. כן, כן, מהסוג השני. בוא נראה, כן. זה סוג, הסוג המנומר. יש.